ערב טוב. שמי ציון, אני עובד במועצה האזורית, אני עובד בתחום החקלאות, יושב בחוות עדן, הכתובת של החקלאים שלנו בעצם. מוזמנים לבוא לראות, למי שלא מגיע בחווה, פנינת העמק מבחינת החקלאות. אני רוצה לדבר על חדקונית הדקל האדומה, האיום של ענף התמר, איום מחשבי. אני חושב שהחדקונית שמעה שאני רוצה לדבר פה הערב, והיום בצהריים נלכדה חדקונית במטע שלוחות בשפעה בשעה אחת בצהריים. ככה, למה קוראים לה חדקונית? קודם כל תסתכלו, יש לה כאן חדק, אז החדקונית על שם החדק הזה, אדומה כי היא בצבע אדום, דקל כי היא תוקפת את עצי הדקלים. מבחינת מחזור חיים, מבחינתנו יש שתי בעיות. קודם כל החדקונית יודעת לעוף סדר גודל של בין 15 ל-30 קילומטר. כך שזה אומר שהמרחב תעופה הוא עצמו. היא יודעת להטיל בין 200 ל-300 ביצים, וזו בעצם בעיה שנייה, שמהם בוקעים הזחלים, שהזחלים האלה בסופו של דבר מכרסמים את העץ מבפנים. מאיפה הגיעה החדקונית? היא הגיעה אלינו מדרום אסיה, נעה לכיוון מזרח התיכון, נדדה דרומה לכיוון אפריקה. בעצם היום כל אגן ים התיכון נגוע בחדקונית עצמה. דרום ספרד, איטליה, יוון, מצפון לנו סוריה, טורקיה, יפן, הקריביים, ארצות הברית, בקיצור היא נמצאת בכל מקום. מבחינתנו, פיתחנו שיטה של לכידת החדקונית על ידי הצבת מלכודות, סמים פרומון, איזשהו חומר שבעצם מושך את החדקונית, וכך אנחנו בעצם יודעים על התמצאותה. זו בעצם היום מלכודת ישנה, יש כבר מלכודות הרבה יותר מתקדמות, שדה אליהו עוזרים לנו בעניין הזה, וישנה מלכודת הרבה יותר חכמה. הבעיה שלנו זה הגילוי המוקדם. תסתכלו על העץ הזה, עץ שנראה לגמרי, רגיל לגמרי, לא מראה שום סימני מצוקה, שום בעיה, ברגע שקורטים אותו, תראו מה קורה בפנים. זה הנזק של החדקונית. ברגע שהיא בפנים היא מכרסמת, ואנחנו רואים שהעץ הוא ירוק, מכיוון שהיא לא הגיעה בעצם לדופן החיצונית. כאן נמצאים בעצם כל צינורות ההובלה, וברגע שהם לא נפגעו, אז העץ ממשיך להראות לנו שום סימני מצוקה, וזאת הבעיה המרכזית, הגילוי המוקדם של העץ. הבעיה שלנו היא עוד יותר מורכבת, מכיוון שבגינון הציבורי יש המון עצים, המון עצי תמר. היום כל ראש עיר או כל אחד שבעצם מנסה ככה לפאר או לסדר את המקום, תוקע עצי תמר. אם אנחנו מדברים על חדקונית, אז מי בעצם הוא הכתובת לטפל בעצים האלה? בואו נסבך אותה את העניין. בבר, בשטח, יש המון עצי תמר. מי מטפל בהם? את החדקונית זה לא מעניין אם העץ מטופל או לא מטופל, מטע מסחרי או לא מטע מסחרי. כשהיא רואה עץ דקל, מתאים לה אם הגיעה גם. מבחינת העץ עצמו, את העץ הזה אנחנו ראינו, ברגע שצינורות ההובלה של ההזנה למעלה נגדעים, בעצם אנחנו מאבדים את כל השלטון הקודקודי. תראו את העץ הזה, מתחיל להשתגע מלמעלה וגם כאן תחום העצבות. את זה אנחנו כבר ראינו קודם. נמשיך הלאה. סוף הדרך, העץ תמר נראה בצורה הזאת, ומי שנסע לבנימינה להביא את הילד מהצבא וראה בעצם את שדרת הדקלים בין פרדס חנה לבנימינה, שירים את הראש למעלה וראה שחצי מהעצים נראים כרגע בצורה הזאת, ממש ככה בצורה הזאת. תראו איך שהעץ נראה, זה העצים במצב של גסיסה מאוד מאוד מתקדם, מאוד בעייתי מבחינתנו. עוד עצים. הגנים הבאיים הם בהיסטריה נוראית, כי שם הכל נעוצר, הכל מסודר, וכל עץ כזה בעצם משגע אותם. הלאה, תמונות מיוני 2009, ספטמבר 2009. תסתכלו על העץ הזה. לא מראה שום סימני מצוקה, שלושה חודשים לאחר מכן תראו איך הוא נראה. היו בפנים הרבה זחלים, הרבה חדקונים. מה בעצם עושה החדקונית? הזחל בפנים פשוט מאוד נכנס ממנו ומתחיל לקדוח. ממש כמו מגליחה. עוד תמונה, תראו את הזחל, הוא נמצא כאן, תראו את המחילה, תראו את המנהרה. כשיוצא החוצה, אז הוא הולך לענף הבא, והחדקונית, כשהיא מוכנה, אז היא עפה לעץ הבא. עץ שהוא נגוע, ובעצם נגמר לגמרי,
צריך לטפל בו. זה לא שלוקחים אותו וזורקים אותו לאשפה. צריך לרסק אותו, צריך לחטא אותו, צריך לשרוף אותו. המצרים קוברים אותו בכלל. זה בכלל בעיה. בחוות עדן, אותה תחנת ניסויים, תחנת הפלא האזורית, הוקם מתקן להסגר לחיתקונית הדקן. זה מתקן יחידי בארץ, זה בעצם חממה שמרושטת ברשת מתכת, בתוכה יש חדרים, בתוך כל חדר יש עצים בתוך הדניות, ושם מתקיים מחקר מאוד מאוד גדול. והמחקר בעצם מתמודד עם שתי שאלות מרכזיות. שאלה אחת, איך מגלים את העץ הנגוע בשלב מספיק מוקדם כדי שנוכל להציל אותו? והשאלה השנייה, זה איך אנחנו מגבירים את החיתקונית בתוך העץ, מבלי לפגוע בעץ, מבלי לפגוע או להשאיר שאריות בפרי עצמו. מוזמנים לראות יפה. אגב, עובדים גם ביחד עם שדה אליהו. אם נצליח, חומרים אינשאללה, בסופו של דבר למצוא את האויב טבעי של הדבר הזה, אז עשינו משהו גדול לא רק לעם ישראל, אלא לכל העולם. עצים נופלים, חברים. כאן אתם רואים עד שהיה בשדרה, וזה לא בארץ אגב, ובעצם נפל על הכביש עצמו. תארו לעצמכם אם היה רכב בדיוק עובר, מה היה קורה, או אם אישה עם עגלת תינוק הייתה עוברת בדיוק באותו רגע. אז אין ספק שהיה כאב ראש רציני. אגב, מטע אפיקים מבחינתנו נגוע ועצים נפלו שם, וגם במטע רמות התחילו ליפול עצים. גם על המכוניות, כמו שהזכרתי, נופלים עצים. עוד מילה אחת ואני מסיים, הבעיה שלנו יותר מורכבת. אם אמרתי בהתחלה שהגעת לאור בין 15 ל-30 קילומטר, אז זה אומר שאנחנו צריכים לטפל לא רק ברמה האזורית, אלא גם ברמת שכנות יותר רחבה. הירדנים יש להם תמרים, לנו יש תמרים. אם לא נשתף פעולה, אז החיתקונית לא מעניינת עליי עם גבולות. גם ברשות הפלסטינית יש עצים, תראו מה קורה שם. זה אומר שאיזשהו נגע, שהיא בעיה עולמית שאנחנו צריכים כולם לשנס מותניים לטפל בה. תודה רבה.